האפשרות להאמין, לזהות את האמת, היא לא בכוחו של אדם. זה לא דבר שאתה יכול לומר, אני הצלחתי בכוחות עצמי. וקומץ אנשים נפלאים, אבל פשוטים, מזהים ומקבלים באמונה שישוע הוא המשיח. מדוע שאלוהים יבחר דווקא בפשוטים? והתשובה נמצאת בכתבי הקודש. האמת היא, כדי לבייש את החכמים. אדרבה, כדי להראות שאם משהו טוב, משהו עם כוח, משהו על טבעי, הוא בא מאלוהים ולא בכוחו של אדם. זה לא דבר שאני יכול לטפוח על השכם ולומר, השכלתי בעצמי, למדתי, מצאתי את הנוסחה. זו ברכה מאלוהים, זו מתנת חסד. הנביאים בתנ"ך, דרך השראת רוח אלוהים, כל אחד מהם נתן פסוק מסוים שציין נתון מתוך הזהות של המשיח. בהם, בנבואות הללו, הם נתנו לנו טיפים, רמזים, נתונים, מידע, אודות הזהות, טביעת האצבע של המשיח היהודי. נבואות שכאלו נקראות נבואות משיחיות. כאשר אתה אוסף את כל הנבואות המשיחיות, מה עשית? אספת את התצרף, את הפאזל השלם, שאם אתה מחבר אותם, אתה מגלה זהות של אישיות, והוא ישוע. אנשים מגיבים בצורות שונות. מקללים, אומרים מילה לא יפה, או חושבים שאני יהודי, מאמין בישוע, אני גם כן אויב העם. אני גורם לשמד, אני גורם להתבוללות. הוא המשיח היהודי. ההכרה בו כמשיח, זו ההוכחה להבנת התורה. מי שמתנגד לישוע, מוכיח בכך שהוא לא מבין את משה רבנו. הוא לא מבין את התורה. הוא עיוור מבחינה רוחנית. אז אני אויב העם? באינטל לא הסתרתי את האמונה שלי. האמת היא, בכל הזדמנות שהייתה לי, אמרתי בדיוק במה אני מאמין, וזה באמת עזר לי. כמאמין בישוע מדובר על חיים אחרים. אנשים מזהים את זה ומצפים להתנהגות אחרת, כאשר אתה בא ואומר, אני תלמיד של ישוע. אז איך זה משנה את חיי? ביחס שלי כלפי אשתי, לאהוב אותה, להיות נאמן לה. בחינוך שלי לילדים שלי, באינסטינקטים שלי, בתגובות שלי לאנשים, בגישה שלי כלפי הפתק למילואים, תשלום מיסים. מי אוהב את זה? זה אזרחות טובה, זה מפאר את אלוהים. במבט שלי על פוליטיקה, להתפלל עבור ישועת אויביי. לשנוא את הרע, לשנוא את החטא, אבל לא לשנוא אדם. זה פשוט לאמץ את דרך הראייה של אלוהים. לא שזה קל לי, אבל כשקשה, יש לי למי לפנות. אבא, אבינו, עזור לי. ואלוהים עונה. בכל יום שבת, לפני שהיינו הולכים לקהילה, אז אבא היה מכין לנו ארוחת בוקר. היה עובד בבניין, אז במהלך השבוע כבר בשעה 5:30 יוצא מן הבית. אבל בימי שבת, לפני שהולכים לקהילה, קם מוקדם ומכין לנו ארוחת בוקר. וכל שבת, כל הילדים, היינו 3 אחים ואחות, משתוקקים לשמוע סיפורי שואה. זה נשמע מוזר, אבל פשוט היינו גומעים כל סיפור. גם היה אומר את זה עוד פעם, תמיד היה איזה שינוי של מעלה אחת, עוד נתון, עוד איזה שם, עוד איזה משהו. היינו פשוט יושבים ככה וגומעים כל מילה. ואחת מהשאלות גם היו, איך אתה מאמין באלוהים? איפה אלוהים היה בשואה? ואבא אף פעם לא העלה ספק באלוהים. היה ברור שאלוהים קיים. הוא ראה את זה בצורה אחרת. אם קוראים את ספר דברים, פרקים כ"ז כ"ח, ומשווים את זה למה שקרה בשואה, אז נבואות בתנ"ך ניבאו שאירוע שכזה יתרחש, מכיוון שעם ישראל זונח את אלוהים. אנחנו כל יום חשופים לאירוע טרור כזה אחר, למעשה שנאה כזה או אחר. השאלה היא לאן אנחנו מובילים את עצמנו, את הילדים שלנו. מהי התקווה שלנו? איפה התקווה שלי? בתור רואה קהילה, מנהיג קהילה, אני משרת כמו רב בבית הכנסת. קהילה זה אנשים שמתאספים ביחד בגלל האמונה שלהם בישוע המשיח.
מדובר על משפחות שבאות ביחד לבית המקדש הרוחני שלהם, לבית אלוהים. אנחנו מתאספים ביום שבת בבוקר לאספה המרכזית, לומדים פרק אחר פרק, מתוך הכתובים, תנ"ך או ברית החדשה, מבחינתנו זה דבר אלוהים השלם. אנחנו שרים ביחד, כן, פסוקים מן התנ"ך, שרים ביחד, מתפללים, לא דרך סידור, אלא מה שבלב. מודים לאלוהים עבור מה שהוא עשה. מבקשים רחמים וחסד, לבריאות, לעניינים, לילדים שלנו שמשרתים בצבא. מבקשים ומעלים כל דבר לפני כס הרחמים של אלוהים. אז זה למעשה סגנון חיי. תכלס, הבית פתוח, האור דלוק, ואתם מוזמנים, ללא שום מחויבות, ללא שום התחייבות. בואו ותראו. אני מאוד מקווה שמה שתראו זה את השינוי שחל בחיי האנשים. לבוא לבית קהילה של מאמינים בישוע ולראות ערבים ויהודים יושבים ביחד, מעללים את אלוהים. לבוא ולראות גויים ויהודים מעללים את אלוהים. את זה אתם לא תראו ב-CNN, אבל את זה אתם תראו בקהילה משיחית. The poor and powerless, and all the lost and lonely, and all the thieves will come confess, and know that you are holy, and know that you are holy. And all will see.